אז הלכתי לכמה דקות מכל מה שקורה שם בקלבת שבת, ובאתי לכאן לפאב העוגן. שמעתי על המקום הזה מהמון אנשים, עוד לא יצא לי להגיע לפה. בוא נראה מה הולך שם ואם באמת הדיבור שווה. אז מה, תספר לי עוד קצת דברים על המקום. אני זוכרת... המקום הזה קיים מ-1942, לא אני, אבל בית הראשון קוראו לו נתן משי. אני קניתי את זה ב-64 ממנו. הייתי ימאי, הייתי בא פה בבוקר כל לשתות. הייתי ימאי 48, 49, 50 עד 60, הייתי קליינט שלו. הייתי בא לאונייה, הוא היה לו אקספרס אחדי למטה בעיר. הנה, יש פה תמונה איפה היהודי הזה יושב. אז היית, באת, היית לקוח, וממתי אתה... הייתי, התחלתי בתוך טבח קטן, ואחר כך למדתי, ונסעתי על אחת האוניות הגדולות, ניו אמסטרדם, מצאת חברת צים, הם שלחו אותי ללמוד שם. חברת צים, אז היה שוהם. ואיך הגעת לבשל, איך התחלת את זה? תראי, זה בא, אם יש לך את זה, זה בא לך לבד. פשוט מאוד, צריכים לאהוב את זה. כל הבישול הוא דבר קוראים קצת בספר, ויתר לומדים בעצמו בכל הסיגריות. אנחנו יורדים עכשיו? מה? לאן אנחנו יורדים למטה? יש מערכת למטה של בירות. מערכת של בירות? כל הבירות, 6-7 סוגי בירות. אין הרבה מקומות שיש להם במרתפת הבירות. החיבורים האלו, הבירה מקבלת איך שזה גרס, אם לא הוא לא עולה. ונזק הטמפרטורה של הבירה. איזה בירה מיוחדת? עכשיו זה, פעם זה היה הגינס, עכשיו זה ארדינג, זה הגרמנית. תשמע, אני לפני כמה שנים עבדתי פה, במועדון החורבן. ואני לא הכרתי את המקום הזה. לא הכרתי את כל הסביבה הזאת. אתה מרגיש עכשיו שכל ההתפתחות, אני מקבל את זה ברצון יפה, ויפה אל מהכובות לראש העיר הזה. שהוא היה לו אומץ דבר כזה לעשות, אף ראש העיר לא עשה את זה, ולא אבא חושי, ואבא מתנה עשה משהו בלונים, בסדר גם עכשיו הוא עושה לי פינה גם לאופניים, שם עושים כביש חדש, לפי פני הים. ויש כאן קהל חדש שהגיע, יותר צעירים בעקבות כל השינויים? אני חושב שיבואו. בערב יש הרבה צעירים. יש פה גם את הקלבת שבת. כן, כן. היה פה רמי קליינשטיין לפני כמה זמן. כן, אבל היה פסטיבל של בירה. בואו, אני יש לי משהו על המחוות. אז מה אתה מכין עכשיו? לבבות ירקות, יבטי, בלי בשר. בלי בשר. ירקות, בלבד. הם עכשיו חלק עם בתנור, חלק בתבנים. יש אנשים שאוהבים מטוגן, ויש אנשים אוהבים את זה בתנור. אוקיי. שם יש עוגת שטרודל מתוקה. זה מה? אתם אכלתם לא מתוק. תקשיב, אני רוצה את המתכון. אני חייבת את המתכון, אתה חייב לתת לי אותו, מה זה? זה בהזדמנות, פשוט קל, מאוד קל לעשות את זה. אוקיי. הבצק קצת צריכים לדעת לעשות, הנה, משהו נשאר הבצק, אתה רואה? זה הבצק של הלא מתוק. הלא מתוק. אתה אוהב את המטבח? זה המקצוע שאני התחלתי את זה בגיל 17. בגיל 17? ובן כמה אתה היום? הייתי היום 83. 83, וואו. ואני ממשיך ואני מבסוט מעבודה, אני לא עצלן, זה היה הקריירה שלי, אני עבדתי כמעט, יש לי סי טיים, פתק ים 15 שנה, חברה 20 שנה. אז כל יום אתה מגיע לפה בבוקר? אני מביע ב-6 בבוקר, עד 2 אחרי הצהריים אני אוהב את זה. ואתה רק מבשל ומכין. שבת, שאני נוסע לאופניים, העסק סגור. אז מה אני אגיד לכם? אני הוקסמתי, צריך להגיע לפה כדי להריח ולהבין באמת מה שונה כאן לעומת כל הפאבים שאני יוצאת אליהם, אתם בטח יוצאים אליהם. אני ממליצה בחום לבוא, לבקר, לאכול את העוגה בלי הסוכר, ולנסות... לתפוס שיחה עם יוסף, מקסים פה, ואני באמת מבינה למה קוראים לזה העוגן, כי אני חושבת שזה אחד העוגנים החיפאיים שיש לנו כאן.
אחלה עיר, אחלה מקום, בואו נמשיך לחגיגות, ומסתבר שיש סקנים חסרי מנוח. סחתן, ביוש.